אז אנחנו באמת טיפה נתקדם ברגע שנראה את חברנו היקר סימון השבילים של שביל ישראל, נרגיש שאנחנו back in the business וליד תל קשת. והנה אנחנו מגיעים היום אל אזור נחל אדוריים, שגם הלכתם דרכו אז, ועוד מעט אנחנו מתחברים אל נחל שקמה, נכון? עובר ממש כאן, הנה יום, שעוד איזה נחל שקמה. אנחנו בהתחלה הולכים על ציר מזרח מערב, מתל קשת, הנה הוא פה למעלה, תל קשת, תל קונטירה, עוד מעט נגיד עליו כמה מילים. עכשיו בואו נסתובב רגע, ונראה פה איזה גברת לבנבנה, רואים אותה? גבוהה, איזו תפרחת, גיאופית גם אני יכול להגיד לכם, גיאופית מאוד מאוד עמוק, וזוהי גברת? עירית, עירית גדולה אפילו אנחנו קוראים לה, נכון? בדומה לחצב שגם הוא גיאופית עם עמוד גבוה, גם היא מאוד בולטת בשטח. ומה שמאוד מעניין לראות, שכשמסתובבים בתאי השטח, כן, שבהם העירית גדלה, היא פשוט נפוצה ממש. חברים, העירית יש בה שילוב של שני דברים שהכבשים והעיזים מאוד לא אוהבים, וזה לא ערב לחך שלהם. אחד, היא קצת רעילה, ודבר שני, יש בה מחטים מיקרוסקופיות. מחטים מיקרוסקופיות קטנות, וואלה, לא כיף. חוץ מנחל אדוריים ונחל שקמה שעוד מעט נחצה אותו, משולבים כאן הרבה מאוד תלים ארכיאולוגיים. נזכיר כרגע את תל קשת או תל קונטירה בשמו הערבי, שהוא גם חשוב לנו בפן התשחי. אם כן, המצרים באמת נמצאים במרחב הזה, ואל מולם שתי חטיבות, חטיבת הנגב וחטיבת יפתח של הפלמ"ח. חטיבת הנגב, אחרי שהוא כבר הוצ'ה פה, הביאו לפה את חטיבת פלמ"ח יפתח להחליף אותם. ואיך הביאו אותם לכאן? עם מטוסים. וזה לוקח אותנו באמת אל הסוד הכמוס שסיפרתי לכם קודם, בנייה של שדה תעופה ברוחמה. ראשון היישובים כאן במרחב שלנו בנגב הצפון מערבי, כבר בראשית המאה ה-20, 1911, מבצע שנקרא מבצע אבק. יש לנו מבצע אבק, אנחנו בקיץ 48, ומתחילים לתספק, נקרא לזה, כן? בפועל מעניין שכזה, לתספק את הנגב מעבר לקווי הלחימה, המצרים, מאחורי הגב, עושים כאן מנחת, הם מתחילים להזרים לכאן כמות אדירה גם של ציוד ומזון, תחמושת ועוד, וגם חלופה של לוחמים. העניין הוא שהמצרים כל הזמן היו בשאיפה לתקוף את שדה התעופה הזה, והחטיבה כאן רצתה לתפוס את המרחב שמסביב לרוחמה, שנמצאת ממש באזור ההוא. אי לכך ובהתאם לזאת, הלכו אל הטילים הארכיאולוגיים שכבר היו גבוהים, כמעין עמדות גבוהות. אז אם זה תל מלחה לאזור איפה שנסיים היום, פז השקמה, וכאן כן, תל קשת קונטרה, ואם זה תל נגילה שנהיה בו היום. אבל כאן, ממש על המקום הפסטורלי והירוק הזה, קרבות קשים, ניסיונות בלימה של כוחות מצרים שרצו לכבוש את האזור הזה מחדש. הטיולים האלה בשבילי ארצנו, צד אחד הפסטורליה המרגשת, מצד שני, כן, האזורים האלה שספוגים במורשת תשחית, מרטיטה ומרגשת ומפעימה אפילו לרגעים, באמת איזשהו שילוב שאפשר למצוא אותו רק בארץ ישראל. שאלו אותי קודם על הפרחים האדומים, אז אני מזכיר למי שלא זוכר את ראשי התיבות שתמיד עוזרים לנו, והם כנף, נכון? ראשי תיבות? גברת גרלנית, גברת נורית וגברת פרג, שאיך אנחנו מזהים אותם? הראשונה לצאת היא גברת גרלנית, שבשביל שנזהה אותה, היא לבשה שמלה אדומה וגם שמה על הצוואר צעיף לבן. נכון מאוד, אתה רואה את הלבן בפנים? תזכרו את הצעיף הלבן. אחות שלה, גברת נורית, גם היא לבשה שמלה אדומה. אוי ברוך, איך נזהה אתם? אתם יודעים להגיע לאירוע עם אותה שמלה? וואי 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 וואי. נכון? זה ברוך. אז גברת נורית, אין לה שום איתור, אבל השמלה שלה מבריקה, מוצצת, ממש רואים את עליה כותרת מבריקים. וגברת פרג, כן, גם היא רצתה משהו מיוחד, אז אין לה צעיף, והשמלה שלה לא מבריקה, אבל יש לה עגילים שחורים מהממים, אפשר לראות אותם בפנים, כן, על עליה כותרת, הם יגיעו בהמשך, כן, אזור אפריל, יגיעו כבר הפרגים, שדות של פרגים, מאוד יפים שאפשר לראות גם באזור תל נגילה שנעבור לידו, וגם בכל המרחבים כאן הדרומיים. אז תזכרו, כנף זה סדר ההופעה שלהם. ארז, באיזה תקופות היה פה יישוב בתל קשת? אז תל קשת, הממצאים הקדומים יותר, הוא לא נחפר עדיין בצורה מסודרת, אבל הרשות העתיקות עושה מה שנקרא סקר. רק מסתובבים על פני השטח ומחפשים חרסים אינדיקטיביים שנותנים לנו אינדיקציה, ובדרך כלל הבסיס או השפה של הכלי שכן אפשר לתארך, ואני לוקח אותנו לתקופת הברונזה, אחר כך תקופת הברזל,
אלה התקופות המשמעותיות. ממש... ירוק. אין מה לעשות, אייל, השנה, שנה ירוקה, לא יעזור לך כלום. אתה מסכים איתי? נכון. האמת, גם המדבר מגיע יפה. נכון. אז אנחנו רוצים לעסוק כאן בשני דברים חשובים שמתחברים אחד לשני. נחל שקמה, שברגע זה חצינו אותו, את הנהר, כן, אתם רואים? נהר. כן, זה... אז נחל שקמה אורכו כ-60 קילומטרים, אחד מהגדולים שבנחלי מישור החוף, מגיע מדרום הר חברון, הנה, רואים את הפיתול מגיע, מדרום הר חברון, ובסוף מתחבר לים התיכון מדרום לאשקלון, שבחלקים רבים שלו, הוא באמת בשפלה נמוכה, הוא מאוד מתון, יש אמנם, אפשר לזהות אותו לפי הקו, כן, של החורש, שאתם תראו אותו ממש מתפתל כמו זה נחש ארוך, זאת אומרת שיש שם גם מי תהום, כי בכל זאת הנחל הזה עובר מעל אחד המאגרי המים הכי משמעותיים שלנו, והוא אקוויפר החוף, נכון מאוד, שנמצא ממש מתחת, ככה שלא סתם מקורות, יש להם כאן הרבה מאוד קידוחים באזור. בנוסף, נחל שקמה הוא הגבול הדרומי של שפלת יהודה. כאן המעבר הוא מהגבעות, כן, מהנוף הגבעי המתון של השפלה, אל אזורים מישוריים יותר, כי מכאן אזור תחילת הנגב הצפוני, צפון מערב הנגב נקרא לזה כך, ודרום אנחנו כבר עוד מעט מגיעים לבקעת באר שבע ערד, נכון? שזה אזור של בקעה מישורי שקוטע, כן, קוטע את הרצף הזה של סדרת הר המרכזי, של איזה מין בקעה שכזו, אז זה גם קו גבול בין השפלה ובין הנגב הצפוני, וגם גבול בין שני אקלימים, כן? בין אקלים נקרא לו ים תיכוני וחורש ים תיכוני שנמצא מצפון, לבין אזור אקלים מדברי יותר, וזה בא לידי ביטוי בבתי גידול, גם של חי וגם של צומח, אם תרצו, כאילו אפשר לקרוא לזה מעין מעבר בין המזרע ובין הישימון. שאם אנחנו ממשיכים כאן עם נחל שקמה, יש תל מאוד מאוד מפורסם בגדה הדרומית של נחל שקמה, שנקרא תל חסי, ובערבית נחל שקמה בכלל נקרא וואדי חסי. כבר בשנת 1878 חוקר בשם קונדר מגיע אל התל הזה, חופר שם, ובגלל איזשהו חירבה שהייתה לידו שנקראת לקיס לשמה, אומר אולי יש פה שימור שם, ואולי התל המרתק והבולט הזה הוא תל לחיש. ב-1890 מגיע חוקר בשם סר פלינדרס פיטרי. סר פלינדרס פיטרי, שהוא בכלל חקר במצרים תקופות ארוכות, זה נשאיר כרגע בצד כי זה עוד סיפור מרתק בפני עצמו, אבל הוא מגיע לכאן ובמשך 6 שבועות חופר את החפירה המדעית הראשונה בארץ ישראל בתל חסי, ובעצם יוצר את התשתית למה שאנחנו מכירים היום כמקצוע ארכיאולוגיה. הוא נותן לנו שני דברים שהיום הם א' ב' של כל ארכיאולוגיה. דבר ראשון זה תורת הסטרטיגרפיה. מה זה אומר תורת הסטרטיגרפיה? השיחוב, הוא בעצם מסתכל, עושה איזשהו חתך ורואה ש... יש כאן כלים מסוג מסוים, ועליהם עוד שכבה עם שרידים וכלים מסוגים שונים, כן, הרי לוקחים את השפה של הכלי ואת הבסיס של הכלי, הם מה שנקרא חרסים אינדיקטיביים, שנותנים לנו אינדיקציה, כי הם שונים, נכון, אבל שאר הכלי, אתם תראו בחפירה ארכיאולוגית, זה גבעה של חרסים שאין מה לעשות איתם, כי זה החלקים שהם לא אינדיקטיביים, אז אם הוא לוקח את החרסים ופתאום הוא מתחיל לעשות רישום, הוא רואה שיש, אפשר לעשות גם התאמה והשוואה לתלים אחרים. וכך פתאום מתחילות להיוולד לנו כל התקופות, תקופת ברונזה ותקופת ברזל, כן, ולפני זה תקופה חלקוליטית, חלקוס וליטוס, שזה אבן ונחושת, כן, ותקופות אחרות. אז פתאום הוא מתחיל לעשות שכבות, הוא מבין שככל שנעמיק, נגיע לתקופות הקדומות יותר, ולמעלה יהיו התקופות המודרניות יותר. הוא מבין שהתל הזה זה לא משהו טבעי, זה משהו מלאכותי. כי כל תקופה לא הגיע איזה טרקטור ופינה הכל, כמו היום. אלא שכבה, על שכבה, על שכבה, על שכבה, על שכבה, כולם רצו להישאר במיקום האסטרטגי הזה, רצו להישאר שם, ולכן בנו אחד על השני. דבר נוסף, זה כל מה שקשור לטיפולוגיה. טיפולוגיה זה העניין של התיארוך של החרסים, כן? איך אנחנו לוקחים את הכלים ומשתמשים בחרסים אינדיקטיביים שנותנים לנו אינדיקציה ולתארך אותו לזמן מסוים. הוא גם לימד אותנו על מה שאנחנו קוראים במחקר הדמקה. מה זה הדמקה? זה בעצם הפקטורים, כן? הדברים המשמעותיים. כאשר בתקופות הקדומות חיפשו מקום יישוב. דלת, דרך, מם, מים, קוף, קרקע, היי, הגנה. כאשר יש לי את כל הדברים שמשתלבים יחד, או לפחות את רובם, כן, מים זה הבלתי אפשרי בלעדיו, אבל יש לנו את השילוב של כולם, זה נותן לנו את נקודת היישוב האולטימטיבי. אז הנה אנחנו כאן ליד נחל שקמה.
מצוין, ליד מים. מקום אסטרטגי ששולט על המרחב, הוא גבוה יחסית התאי. דרך ראשית, אמרנו, הדרך הבינלאומית שעוברת בתוואי כביש 6 של היום, נכון? אז ממש קרוב אליה. וקרקע, נכון? הרבה מאוד אדמת סחף, נכון? אדמת טרה רוסה שמגיעה מההר, וגם אדמת רנזינה שמתפתחת על, על סלע קרטון, שגם פחות טובה מטרה רוסה, אבל גם עדיין טובה. אבל יש פה מניפות סחף מאוד טובות שמגיעות מההר. מושלם, לא צריך יותר מזה. אממה, בסופו של דבר, כאשר חוקר בשם סטארקי, בתקופת המנדט הבריטי, הגיע לתל אדוויר, וזיהה אותו כתל אחיש, וגילה שם את הסוללה ואת שרידי המצור האשורי, אז מה לעשות, הבינו שזה לא תל אחיש, והיום תל חסי מזוהה כעגלון, עגלון המקראית, שמסופר לנו עליה, על מלך עגלון, בספר יהושע. כן? אז כמלך משמעותי, שנלחם גם במספר קרבות כנגד יהושע בן נון בכניסה לארץ, אז הנה ככה סיפורו של תל, סיפורו של נחל, איך כל ה... הרובד האנושי מתחבר לנו עם הרובד הגיאולוגי, גיאומורפולוגי, ובשפת המחקר אנחנו קוראים למה שאמרנו עכשיו ביחד, נוף אדם. לשון הפר בלה אומרת. ופה משמאל זה חרציות, זה אני יודע. מה זה עמי? מה צילמת? עקובית הגלגל. לא עקובית, עקובית. עקובית? ככה זה נקרא? לא עקובית. הנה תראו, יש פה עוד קלניות. לא איחרנו את הקלניות. מזל שהם התאחרו השנה. לא, הוא לא חלק בית, יש להם פול. לפרויקט יש נניח 500 כתבים. ממש יפה. חברים, החברות שם. אנחנו יורדים מהשביל ומתחילים לרדת לכיוון יובל של נחל שקמה, לא הוא נחל סד או וואדי סיד, עוד מעט נגיד עליו כמה מילים. מה זה? לנחל, היובל, אנחנו יורדים אליו, לא נחל, נחלון, וואדי. זה מה שאנחנו קראנו שעון. באמת יפה. עמוד, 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 עמוד. You are my beautiful. איזה יופי של מרבדים צהובים בנחל. זה כל כך יפה. זה חרדל קוראים לזה. כן. לאט, לאט. תני לגיל גם כן, תריח. ממש לא הרבה, לא, לא חזק, רק לא, את הפרח. לא, לא לקחת ולא מוללת. תמולל את הפרח, גם, תמולל אותו. נו. זה הפרח. תמולל אותו, תגיד, תמולל. בסדר, אחר כך. צחנן מבאיש. הבנתי אותך. תודה, מבאיש. תודה על המתנה. לא, לא, תבין, זה לא רק צחנן, זה גם מבאיש. כן. יובל של נחל שקמה, נחל סד. סד? כן, וואדי סיד בערבית. מהקרטון שנחשף כאן בעצם הכינו סיד, נמצאו סרטים של כבשני סיד, מפה השם שלו. מה שמעניין בו זה שמה שמאפיין את האזור הזה זו אדמת לס. אדמת לס זה לא אדמה שמתפתחת כמו אדמת טרה רוסה על גיר ודולומית או אדמת רנזינה על קרטון, אלא זה הסעה של גרגירים שמגיעים עם הרוח. כן, יש הרבדה של אדמת לס. אדמת לס היא נאטמת מאוד מאוד מהיר. ואז ממש נהיה שיטפון, כן, לא שיטפון נגיד כמו מדבר יהודה בגלל הפרשי הגבעים, אלא שיטפון כי תוך שנייה זה נאטם. וכאן מה שקרה זה שההתחתרות, כן, של, של, של הנחל ירדה למטה והגיעה אל הסלע הקרטוני הרך, הפריך, וכאן יש לנו איזשהו חתך יפה, ואפשר לראות את המעבר מסלע לאדמה. כן, הרי הרבה פעמים אנחנו רואים תמיד את האדמה מלמעלה, או שיש איזו מחצבה, רואים את האזור הסלעי. אבל כאן החתך
מראה ממש את ההתפתחות, איך הסלע נוצר בתקופות הקדומות, במקרה שלנו סלע משקע ימי. תראו איזה חתך יפה, סלע, משקע ימי, מעליו אדמת רנזינה, למעלה אנחנו רואים כבר, כן, את השכבה העליונה ואת כל הגידולים שאנחנו רואים לפעמים פרא ולפעמים בידי אדם. אז סלע קרטוני מתקופת האיוקן, שמלמד אותנו על ים עמוק שהיה כאן. שלום לכם. אנחנו מארצות הברית. עשינו לכם פקק? לא, לא. חברים, רק תביטו פה לספריית שביל. מסתתרת פה למטה. אם חושקן אתם לקרוא. ראינו כבר כמה. מעניין אם מישהו באמת קורא בספרים האלה. הגענו פה לעוד איזה תל. אז זה תל נגילה? ברוכים הבאים לתל נגילה. השמש שעשע, כמו שמישהו אמר לי, אם היה פה עוד גבעה היה אפשר לקרוא לה הווה, אז בכלל היה מתחבר לנו יפה. אז השם מגיע כמובן מערבית, תל הנג'ילה, זה תל העשב. תל העשב בערבית, אפשר, כשאנחנו מסתכלים מסביב אפשר להבין למה, מה משמעות השם. תל נגילה מצטרף לסדרת תלים שהזכרנו אותם, שקרובים מאוד לנחל שקמה, שעובר ממש כאן מתחתנו. כן, אנחנו בעצם בגדה המערבית של נחל שקמה, והזכרנו את אותה דמקה, נכון? דרך מים, קרקע והגנה. אז אפשר להגיד שיש פה רבים מהפקטורים האלה מתגשמים, לכן באמת המיקום הוא אידיאלי. ובשנות ה-60, תחילת שנות ה-60, 61-2, יש כאן חפירה ארכיאולוגית בקנה מידה נרחב של פרופסור רות אמירן. אז באמת היא מוצאת פה ממצאים החל מהתקופה החלקוליתית, שזה בין 4-500 ל-3-300 לפני הספירה. אז תקופה מאוד מסקרנת, שיש, זה הממצאים הקדומים ביותר שיש כאן על התל. לאחר מכן באמת תקופת הברונזה, מ-3-300 עד 1200 לפני הספירה. לתקופת הברונזה אנחנו גורים גם לתקופה הכנענית. לתקופת הברזל אנחנו גורים גם לתקופה הישראלית. נכון. כשמה שמאפיין באמת את אותם אתרים ברונזאים וברזלים, זו אותה צורה של תל, כן? כמובן שהוא מלאכותי, הוא לא מעשה הטבע, הוא מעשה ידי אדם. ולמה בעצם מתגבש את הצורה הזו? למה הוא נראה כמו איזה מין הרגע שכזה? בגלל שמה בנו בו? חומה גדולה, נכון? ואיפה אני בונה את החומה? אני לא אבנה אותה למטה על הקרקע, אלא המקום טיפה גבוה. זאת אומרת שהייתה פה איזושהי גבעה ברשתית ראשונית, חומה בדרך כלל בונים בשליש גובה, נכון? מקום שהוא חסר שולט ולא מאפשר פריצה אל העיר. ואז על זה אחר כך, כן, יש לנו הרבדה של אדמות, של סחף, של מפולות, ועוד מכל התקופות שהיו, ואז נוצרת הצורה הזאת. אז הרבה פעמים יש גם חומה וגם עוד מושג באסטרטגיה המקראית שנקרא חלקלקה. מה זה חלקלקה? איזשהו, נכון, קיר אלכסוני שמונע לאנשים להתקרב אל התל, וגם טיפה מרחיק אותם, ואני יכול לראות אותם ולפגוע בהם עם איזשהו חץ, חנית, קלע ועוד. אז זה גם באמת ממצאים העניינים שהתגלו כאן. בנוסף, לא רק מה שנקרא האקרופוליס, עיר החיים, אלא גם הנקרופוליס. אוקיי, נקרופוליס זה עיר המתים שבדרך כלל מקיפה כטבעת את התלים המקראים, ומוצאים פה כמה וכמה מערות קבורה מאוד מרשימות, וגם התרבות החומרית שהתגלתה פה מאוד מרשימה. הייתי בסיור באגף לארכיאולוגיה במוזיאון ישראל, והתרגשתי לראות תל נגילה, תל נגילה, תל נגילה, ממש ממצאים יחסית יפים. אז זה באמת מהפן הפן הארכיאולוגי. אנחנו קופצים קדימה, אפשר לקרוא לזה מתנך ועד תשח. כן, אני עשיתי לנו פה מיתוג לתל נגילה. בתשח, סיפרתי לכם שבאזור רוחמה, באזור הזה, כן, דרום מערבית לנו, רואים כבר ככה את היופי של פתרונות רוחמה בכיוון ההוא. 1911, ראשית ההתיישבות בנגב, אנחנו עוד לפני י"א הנקודות, אנחנו עוד לפני שלושת המצפים המפורסמים, כן, שהיו בנגב, אשל, רביבים וכו'. אז זה היישוב הראשון, ובגלל שהכוחות המצרים כבר מתקדמים, כמו שאמרנו בהתחלה, מבינים שחייבים להביא לכאן, לתספק את האזור הזה במזון, בתחמושת, בציוד שצריך לעורף, כדי שהנגב לא ייפול. וכאן על תל נגילה היה עץ אשל גדול, אפשר לראות אותו כאן בתמונה, נכון, אנחנו יכולים לראות כאן
צקה, שמו כאן איזה שלט נחמד, שאפשר לראות את העץ במות תפארתו, והוא הפך להיות סימן דרך. למי? לכל הטייסים, שהם מתארים שבטיסות שלהם הם כל הזמן חיפשו את התל הגבוה הזה עם העץ הבולט, ועל פיו הם נבטו. הם ידעו שהם צריכים להגיע לאזור הזה, לשבור מערבה, ואז מגיעים לאזור רוחמה ושם נוחתים. כן, אז זה היה ממש מקום משמעותי, ובנוסף אנחנו יכולים גם לראות כאן תמונות של החבר'ה באחד במהלך הקרבות שהיו כאן, באים ויושבים תחת צילו. הוא הפך להיות ממש ידיד הפלמ"ח. ולצערנו הרב ב-2020 העץ נפל, נשבר. אז זו קריית גת, דרך אגב, למה קוראים לה קריית גת? על שם גת פלישתים, העתיקה, נכון מאוד, האמת היא שהיה שם אבל איזשהו בלבול, כי המקום שחשבו שהוא גת, ואחר כך הבינו שזה לא עושה. היום גת מזוהה במקום שנקרא תל אספי. תל אספי, יש שם חפירות של פרופסור אהרון מאיר מאוניברסיטת בר אילן, זכיתי לחפור שם איתו, תל מרתק, זוהי גת פלישתים. ואיפה היא יושבת? על נחל האלה, נכון? ומשם כל הכוחות הפלישתים עם גוליית המפורסם הגיעו אל עמק האלה, נכון? ממש עברו על הנחל, מדהים. ואחר כך, אחרי שהוא הפסיד, ברחו חזרה לכיוון גת פלישתים. אז כל המרחב הזה, חברים, זה אזור פלישתי לחלוטין. כנראה שגם האזור שאנחנו נמצאים בו ממש כרגע. יש לנו במישור החוף עזה, אשקלון, נכון, הנה ארובות, אשדוד, גת כאן, עקרון מזוהה במקום שנקרא תל מקנה. מכירים את רבדים? נכון, רבדים, הרכבת עוברת שם? נכון, רבדים זה הגלגול של רבדים שהיו ממש ליד הקיבוץ שלי היום. נכון, ראש צורים זה גלגול של אין צורים, לידינו היה רבדים. נכון, נפלו בתש"ח, נפילת גוש עציון, נהיו לפני הקמת המדינה. רבדים התגלגלה לכאן, גם עם מסורות יצחק, זה נקרא בקעת שפיר. ושם זה העיר הפלישתית, עקרון, כן? זה ככה בפן הפלישתי של האזור. רציתי להזכיר את זה אחר כך בהקשר הרכבת, אבל בואו נגיד את זה כבר פה, כי אפשר לראות פה עוד משהו נחמד. אגדה מפורסמת, שמספרת לנו על כך שהגיעו קבוצה של טורקים ברכבת, שעברה ממש כאן, כן, מהאזור הזה דרומה לכיוון סיני במלחמת העולם הראשונה, והביאו כמות גדולה של זהב לשלם לפועלים שהניחו את המסילה, זו הייתה מסילה ארוכה מאוד, והיו צריכים לשלם לכולם תשלום, כן, ככה, סכום כסף גבוה, בשליקים, בשליקים טורקיים, ככה המטבע נקרא, וכנראה שכבר היה פה איזשהו סכנה, והם הבינו שהם רוצים עכשיו מהר להחביא את הכסף באיזשהו מקום, רגע לפני שיקחו להם אותו, והאגדה מספרת שהם ראו כאן את העץ, האשל הגדול, ובאו וכאן החביאו את אוצר הזהב הגדול, את כל התשלום של החבר'ה שעבדו את הרכבת. והאגדה הזו משכה לכאן הרבה מאוד אנשים, אמיתי, שחפרו כאן את כל האזור, כל הבורות שאתם רואים. בור פה, בור פה, בור פה, בור למטה, ליד האשלים שראינו. מלא בורות. כי אנשים אמרו, אם יש סיפור, אם יש אגדה, אם יש מסורת, בכל מסורת יש גרעין של אמת. מי יודע, אני לא מצליח לגמור את החודש, ואולי בדיוק אני זה שאמצא. האמת היום זה יותר קל, אם מגלה מתכות וכאלה, אבל אולי יום אחד, אם תצליחו למצוא כאן איזה מטבע על פני השטח, תגלו את האוצר. אז זה האגדה על האוצר האבוד העות'מאני של עובדי הרכבת, ומכאן אנחנו נתקדם. עירית גדולה. שלום. תראה כמה עיריות יש פה. חברים, אני אומר שוב, קטע ברמה הבטיחותית קצת טיפה יותר מאתגר, אז רק זהירות עם מקלות. חברים, השיח הלבן, מרווה ריחנית, ריח מאוד מאוד חזק. בת דודה של המרווה המשולשת. עלה, בדיוק, עלה בשרני, אם הם עוללים אותו, הריח נשאר הרבה זמן. זכרתי שראיתי אותה. אוקיי? כאן, הנה, הפרטים הלבנים האלה. תלכו פה, זה הרבה יותר נוח.
צודק. יש פה יותר חיכוך. רותי, את יכולה להדגים לנו גם איזה סלטה? מה אני ברוקדים עם כוכבים? חשבתי שכן. מה יש? בולנית, זה סוג של סחלב. כן. לא בסדר. יש פה מעבר או שצריך להירטב? ובעיקר אנחנו ממשיכים ממש בצמוד לנחל שקמה, הנה הוא כאן לידינו. קודם הוא היה מלא בחורש, וככה זינו את הטווי שלו, עכשיו הוא עם קנה וסוף. כן, בוא נגיד בטעות את הטעות שכולם עושים, ונגיד הנה קנה סוף. אין דבר כזה. או קנה או סוף. אחד זכר, אחד נקבה. ולפתע פתאום אנחנו נתקלים במשהו שהוא מעשה ידי אדם, רכבת ההפתעות, כך אומרים. אלו כמובן שרידים של גשר. גשר שנבנה בשלהי, ממש בנשימות האחרונות של האימפריה העות'מאנית. אותה אימפריה ששולטת כאן בארץ 400 שנה עגול, עשו לנו זה מסודר, 1517, את סלים הראשון, כן, כובש את הארץ מדי הממלוקים, ששלטו כאן 300 שנה, ועד 1917, כאשר הגנרל אדמונד אלנבי כובש את הארץ, והאימפריה מסיימת כאן את תפקידה. אז שרידי גשר, אמנם קטן ונראה פשוט, אבל מסגיר סוד וסיפור מאוד דרמטי, של מלחמה שאז עוד לא קראו לה מלחמת העולם הראשונה, קראו לה מלחמה הגדולה. הנה הסימן של השביל, לוקח אותנו הלאה. מה יש לו גג כחול? יפה של זר, אה? זר. ממש זר פרחים. כן. אני מקווה. הנה, שמורת טבע פורה, בדיוק שאלת. שאלתי בזמן. כן. איזה יופי פה. הכי דומיננטי פה החרדל. גם העירי. כן. לא יודעת. מילי אומרת שזו פשטה, ובלה אומרת שזה לא פשטה. וזה לוס. וזה חרצית. זה חרצית, כן. זה ממש הקדימה, כי בדרך כלל היא מפייה. וזה קלנית.
רוצה להציג בפניכם את גברת שמשון השלחופיות או שמשון הדור. זאת שמשון הדור? יש לנו פיצוע. שמשון הדור או שמשון השלחופיות, צדקתי, זה אכן ממשפחת הלוטמיים. אוקיי, מכירים את הלוטם, נכון, המקומט? כן. נכון, אז הסתכלתי עליו וראיתי את הקמטים האלה, אמרתי, אני מכיר אותו מהמשפחה. שמשון הדור או שמשון השלחופיות? זה לא פשטה? מה זה? הוא דומה לפשטה, דומה לחבלבל. לא, לא. כן, כן, כן. אז הנה, פיצוח. אוקיי, אז באמת אחד העצים המרשימים שאנחנו רואים כאן באזור ובמרחב זה עצי האשל. אז אנחנו מכירים הרבה אשלים מפורסמים, אם זה אשל אברהם, אזור באר שבע, מי שהיה בתמר המקראית, תמר המקראית באזור הערבה. יש שם אשל, אחד מהכי מבוגרים בארץ, אם לא המבוגר שבהם, למעלה מ-800 שנה. אשל מאוד מאוד עתיק. וגם כאן אנחנו מוצאים בנגב הצפוני אשלים, שימו לב רק קודם כל לעוצמה שלו, ספציפית האשל הזה, גם תראו מה קרה. זה עץ אחד כל מה שאתם רואים פה. הוא נפל הצידה, כן, אתם רואים את כל החלקים האלה מעין ענפים גדולים, שחלקם אפילו עברו כאילו מעין השתרשות בקרקע. מעניין אותי לראות אפילו לחפור שם, לראות אם זה רק מונח, ושגם חלקו כאילו כבר התחיל להצמיח מהקרקע כמעין עץ נוסף. עוד מעט נתחיל. בדיוק, גם קצת תנקה על הדבר. עכשיו, השלים, אנחנו מכירים אותם גם מתקופתו של אברהם, והייתה אברהם אשל בבאר שבע, גם מתקופת שאול, כן, כתוב ששאול יושב מתחת לאשל, וגם לאחר ששאול ובנו יונתן נהרגו בקרב מול הפלישתים בגלבוע, כתף שאול, אתם בטח מכירים, אז כתוב שאנשי יבש גלעד, כהכרת הטוב, אחרי שהוא עזר להם, כן, במלחמה, אז הם באים ולוקחים את גופותיהם מחומת בית שאן, בית שאן, וקוברים אותם מתחת לאשל. אז אם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים שיש כאן מוטיב חוזר של ישיבה מתחת לאשל, אפשר להבין, שנוח לשבת בו, גם מבחינת צל וגם עוד מעט נראה, יש פה גם איזושהי קרירות במי הקיץ, וגם מקום שקוברים מתחתיו, כן, אולי איזשהו הוד, הדר, עץ גדול ומרשים. מה שמדהים לראות זה את ההתמודדות של עץ האשל בדומה, נגיד, לרותם המדבר שאתם בטח מכירים, וצמחים אחרים, אם זה מלוח ועוד, היכולת שלהם להתמודד עם המצוקה של חוסר המים ואזורים מליחים. אז קודם כל, מערכת שורשים כפולה. מה הכוונה כפולה? גם לרוחב, נכון? לתפוס כמה שיותר מים במרחב, וגם לעומק, נכון? עם השכבות העליונות של האדמה, כבר הספיקו להתייבש מהשמש שקופחת עליהם, נרד למטה אל השכבות הלחות יותר, ושם נוכל למצוא מים ולהביא אותם מלמטה אלינו מעלה. דבר נוסף, הוא יכול גם לקחת מים מליחים, אוקיי? ואחר כך, בתהליכים שונים, קודם כל תסתכלו בו, תראו איפה, אני יודע, יש את זה קצת אפרפר, למה יש בו אפרפרות? מה זה הדבר הזה? המלח, אוקיי? זה המלח שיש בתוכו, אבל אחר כך הוא מצליח בעזרת עדי מים, כן, ולחות, וטל, שיש בלילה, הוא מצליח להפריש את המלחים האלה, ולכן הוא עושה מה שנקרא מעגלי צריבה. כל המלח עושה משחק, תסתכלו מה קורה כאן, ירוק, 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 בכל, אין כלום, לא שומע שום דבר, קצת, דשא בקטנה, הכל צרוב, הכל שרוף. אז מה היתרון של זה, תגידו לי אתם? אין לו מתחרים על סופה. אין מתחרים, אף אחד לא מתעסק איתו. כן, תחשבו על כל מיני מנהיגים שאוהבים לקצץ את כל המנהיגים שסביבם, בלי שמות. אז כן, על אותו עיקרון, אני המנהיג, אף אחד פה לא מתקרב אליי, אף אחד לא מתמודד איתי על המקורות שלי, אז לא רק שיש לו את היכולת להתמודד עם המליחות, הוא עוד משתמש בה, כן, כדי לצרוב את כל סביבתו ולהראות מי כאן הבוס. והעובדה הזאת, שגם יש שימוש בעדים של מים, כן, שהוא עושה אותם, הוא פולט אותם ויוצר כאן איזושהי קרירות נעימה סביבו, זה שאין אף אחד מתחרה, הגודל, כן, והפריסה שלו קצת לצדדים כדי לתפוס פה כמה שיותר מרחב, באמת הפכו אותו לעץ משמעותי, שאנחנו פוגשים אותו במקרא בכמה וכמה הזדמנויות. אז זה עץ האשל, יחסית מרשים, ראינו כמה בדרך, אבל עליו ראוי יותר להרחיב את הדיבור. אני חושב שאפשר בכיף לתת לו
150 שנה, אם לא יותר, בשמחה, כן. כשתהיו במה שנקרא עין חוסוב, כן, בתמר המקראית, אז שם אתה רואה, וואו, כאילו מטורף, זה גזע עצום, עצום בגודלו, ונותנים לו שם 800 שנה. וואו. כן, הם יכולים להגיע באמת לגילאים מאוד ותיקים. שם זה פאז השקמה, זה סוף המסלול שלנו להיר. כן. אבל איך אתה... כן, יש פה מעבר מתחת לכביש. יד אחת, מתחת לכביש? כן.